איך ייתכן שאני, המלך, פרד אסטר, אחש ונשנש בראש, לא מסוגל שהמלכה שלי תבוא לרקוד איתי? הרי כולכם מכירים את המלכה שלי, ושתי סלברן ידק. רקדנית הבלט המהוללת כל היום, בלט, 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 יום ראשון, בלט, יום שני, בלט, יום שלישי, בלט, רביעי, אוהל אדום. חמישי, חדר כחול. שישי, ימימה. ואז עוד פעם, בלט, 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 בלט! אני צריך יועץ? מסתבר שיש לי. איפה הוא? המן. המן טרבולטה. המלכה שלי לא מוכנה לבוא לרקוד איתי, ואתה הרי יודע כמה שאני אוהב לרקוד. מה זה צריך להיות? בוא נקרא לה. רעיון מצוין, בשביל זה יש לי יועץ. אני חושב שאני שומע אותה מתקרבת. כל גבר רוצה שאשת חלומותיו תרקוד איתו. לכי, אין לכי. אני פרימה בלרינה של להקת הבלט שושן. לרקוד איתך? מריונט הפטן שדגדל איתך. אבל יקירתי, אהובתי, מלכתי. לא, לא, לא. Thank you.
הזה. דרושה מלכה רקדנית למלך אחשוורוש. דרישות לתפקיד, רקע בלימודי מחול, יכולת לרקוד בזוג, עדיפות למומחיות בריקודי סלון. ליצור קשר עם משקת המלך בין השעות 15:00 PM ל-19:00 PM בימי חול מלבד. זה דפוק לאחיינית שלי, אסתריטה! אסתריטה! דוד, החצוצרה. מה, באמת? אתה יודע שאני לא יכולה להיכנס בלי זה. משפחה אפשר לבחור. בסדר, בסדר. מלכה, רקדנית, יכולת לרקוד בזוג, תפור עלייך. לרקוד, אה? אני ארקיד את המלך הזה עד שהוא לא יוכל לנשום. שבכל הממלכה הזאת אין אף אחת שמסוגלת להיות איתי פה על מצפת הריקודים. סבלנות מלכי, הכל יסתדר בסוף. אבא בתור! סמסטר חדש במכון.
הבנות, תודה רבה לכם באמת, אבל אני קיוויתי למשהו קצת יותר אנרגטי. תודה! תודה! נראה לך שככה אתה מנפנף אותנו? יא באסי, כוס עמק! טוב, הבא בתור! עם כל אחת ואחת. לחוד וביחד. אבל קיוויתי למשהו קצת יותר עדין. תודה רבה. טוב, יש עוד משהו בקנה. הבא בתור!